החלטתי לפתוח את סדרת הסרטונים שלי עם טיפ לאחד הדברים היותר חשובים בעיניי בצילום אירועים, שזה בעצם צילומי המשפחה. כמו שאתם רואים, אנחנו כבר באמצע קבלת פנים, וההמלצה שלי זה לערוך בעצם את צילומי המשפחה חצי שעה לפני קבלת הפנים. יש לנו את הזמן ואת היכולת להכיר את כולם, כולם איתנו ולא מפוזרים, ובעצם אפשר להגיד שזה ה-10 דקות, הרבע שעה היחידות שאנחנו בעצם כולם ביחד, כי אחר כך הזוג על הרחבה, ההורים מסתובבים, ובעצם אין לנו את הדבר החשוב הזה כל כך, שזה מה שנשאר לנו בעצם. אז ההמלצה שלי להגיע לפני, לתדרך את כולם להגיע בזמן, לתת הכבוד לכולם ולאחלה תמונות. בהצלחה.